מצוין, שלום לכולם, שמי נעמה לייבן שילה ואני מנהלת מחלקת קטלוג והנגשה בארכיון ויד ושם. אני שמחה מאוד לפתוח את המושב. נעשה שוב. שמי נעמה לייבן שילה, אני עובדת בארכיון יד ושם. אני שמחה להנחות את המושב השני שכותרתו היא דורון לארכיון על הסכמי הפקדה וקליטת אוסף חדש בארכיון. זה נושא חשוב ומרכזי שמעסיק כל ארכיונאי, בין אם הוא קולט חומרים ובין אם הוא מנגיש אותם לציבור הרחב. במושב נשמע ארבע הרצאות ונשתדל להשאיר זמן לשאלות בסוף. לכן אני לא אאריך במילים ואני רוצה כבר להתחיל עם הרצאתה של עורכת הדין יעל כץ מסטבאום, שתעסוק בהיבטים משפטיים, מנהליים ומעשיים בקליטת אוסף חדש בארכיון. עורכת הדין כץ מסטבאום היא יועצת משפטית של האיגוד הישראלי לארכיונאות ומידע, מרצה בנושא זכויות יוצרים, חוק הארכיונים ובתוכניות הלימוד בארכיונאות. היא בעלת משרד עורכי דין וזכויות אדם, מנהלת לשעבר של ארכיון העבודה במכון לבון ואחראית על המחשוב הארכיון וארכיון אחרים בשנות ה-90. יעל, הבמה שלך. תודה רבה.